מחר חל ט"ו בשבט, חג לאילנות ומסתבר שגם חג למחאות. פעילי מגמה ירוקה וסטודנטים מאוניברסיטת בן גוריון נטו השבוע עצים בבאר שבע במחאה על התוכנית הממשלתית להקמת 10 היישובים בנגב שעלותה מוערכת בכ-4.5 מיליארד שקלים. עוצרים את תוכנית 10 היישובים! פשוט לבנות בתים לעשירים בלבד, להרוס את כל השטח הפתוח בערד, להרוס את הפיסות טבע האחרונות שיש לנו במדינה הזו. כל יחידת דיור ביישוב חדש עולה פי 3 מיחידת דיור בעיר קיימת. יש עתודות של קרקע בערים הקיימות, תבנו את היחידות דיור האלה בערים הקיימות, תהפכו אותן לאטרקטיביות, לאוכלוסיות מהמרכז שאתם שואפים להביא. להשקיע בערים ולא בפרברים! להשקיע בערים ולא בפרברים! רואים שבעבר ההקמה של יישובים כגון מיתר ועומר ולהבים שהציעו איכות חיים ברמה גבוהה לא הביאו משפחות מהמרכז. ישראל היא אחת המדינות הצפופות בעולם המערבי ושיאנית עולם בהקמה של יישובים חדשים לאוכלוסייה. הפעילים התחפשו לדמויותיהן של שר השיכון וראשי הערים הגדולות בנגב. הם קראו לראש עיריית באר שבע רוביק דנילוביץ' להצטרף לשרים כמו יעל גרמן ולחתום על עצומה הקוראת להפנות את המשאבים לחיזוק ופיתוח התשתיות בערי הנגב הקיימות, ובראשן ערד, באר שבע, דימונה, כסייפה וחורה. אין ספק שהסיפור הזה מעבר לפגיעה סביבתית וחברתית הוא גם כמובן תחת כותרת לאומית של בוא ניישב עכשיו יהודים כאן כדי שהבדואים לא יתיישבו במקומות האלה. יש קשר בין פראוור לעשרת היישובים. מה שאנחנו אומרים זה שעשרת היישובים זה לא פתרון. הפתרון של עשרת היישובים הוא בא לנסות לתחום, אבל אז מה, אז תבנה עכשיו בכל רחבי הנגב כדי לתפוס אותו מפני הבדואים? יש פה בהחלט שימוש פוליטי בקרקע. באנו היום, נכנסנו פנימה לרוביק, אמרנו לו, רוביק, תחתום על העצומה, אל תהיה דאג. לא יכול להיות שדוחקים את באר שבע, נושא כל כך חשוב, נושא כל כך מהותי, ואתה כמו דאג, מפחד להביע את העמדה שלך. ראש העיר שהיה בלשכתו בזמן ההפגנה ברחבת העירייה, נמנע מלהתראיין ואף סירב להיפגש עם המפגינים. אירוע נטיות נוסף יערך ביום חמישי בשכונת הקטמונים בירושלים, במחאה על מדיניות כלכלית מקטבת, ובכפר פלסטיני בגדה, במחאה על אירועי הטרור המכונים תג מחיר. פרטים על הצטרפות והסעות בדף הפייסבוק של רבנים למען זכויות האדם.